פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו, פרשת תצווה שנת תשע"ח, השבת גם נקראת בשם שבת זכור, על שם הפסוקים שנקרא בעזרת השם למפטיר מפרשת כי תצא, זכור את אשר עשה לך עמלק בדרך בצאתכם ממצרים. אנחנו היום רוצים לעסוק בענייני פורים. אמנם בעזרת השם ביום רביעי בליל פורים יהיה שיעור בנושא אחר של פורים, ובעזרת השם ביום חמישי הבא, זה מוצאי פורים, יהיה שיעור גם כן בעזרת השם באותה שעה. אני מקווה שאנשים כבר יתאוששו מהשכרות ויוכלו בעזרת השם לבוא לשיעור, כי השיעור הוא דבר קבוע ואין טעם לבטל שיעור קבוע בעזרת השם. הקדוש ברוך הוא יעזור בעזרת השם שנוכל למסור את השיעור ברוב עם הדרת מלך. אנחנו רוצים לעסוק היום בנושא שקשור לפורים כאמור, אבל תדיר ושאינו תדיר, תדיר קודם, משהו בפרשת השבוע, וממנו נתחיל להיכנס לענייני פורים. הזכרנו כבר לא אחת את דברי הטור, שכאשר חל אירוע במהלך השבוע, יש לו קשר בפרשה שלפניו. ואם ביום חמישי הבא יהיה בעזרת השם יהיה פורים, אז השבת בפרשת תצווה נמצא הסוד של פורים. ורבותינו מנסים למצוא קשר בין פורים לבין פרשת השבוע. בעל הטורים מוצא את הקשר במילה ונשמע קולו בבואו אל הקודש. אומר בעל הטורים, שלוש פעמים בתנ"ך מופיע המילה ונשמע. פעם ראשונה נעשה ונשמע, פרשת משפטים. בפעם השנייה בפרשת השבוע ונשמע קולו בבואו אל הקודש. והפעם השלישי במגילת אסתר, שם כתוב ונשמע פתגם המלך. אומר שם הבעל הטורים, לומדים מכאן, והוא לומד את זה, מי שרוצה יעיין שם בפנים, שקריאת המגילה דוחה גם עבודה וגם שיעור תורה, דהיינו מבטלים שיעור תורה בשביל לשמוע המגילה. קשר נוסף שישנו בין הפרשה לבין פורים נמצא בבגדי הכהן הגדול. בפרשת השבוע עוסקת התורה בבגדי הכהן הגדול, ונאמר על בגדי הכהן הגדול, כתוב שהם היו לכבוד ולתפארת, וכתוב במגילת אסתר את יקר תפארת גדולתו, וחז"ל לומדים מכאן שבשעה שאחשוורוש ישב במשתה, הוא ישב עם בגדי כהן גדול. אז יש לנו קשר גם בעניין הזה. ישנו קשר נוסף שבהמשך אנחנו נדבר עליו, אבל אני רוצה להקדים הקדמה מאוד יפה לדבר שאמרתי אותו כבר בשנים עברו, אבל אחד משומעי השיעור, משתתפי השיעור בעבר, שגר ביישוב שנקרא אלי, התקשר אליי לפני שבועיים ונתן לי תוספת מאוד יפה לרעיון שהזכרנו כבר פה. ידוע לכולם מה שכותב הבני יששכר, מקור הדברים בספר יצירה, שבראשו של האדם, באיברים שבראשו של האדם, רמוזים 12 חודשים בשנה. איפה הם רמוזים? מה רמוזים? אז שזה צריך לקרוא בני יששכר, ספר יצירה. מה שאנחנו בכל אופן נוגע אלינו, למשל חודשי תמוז ואב, נקראים חודשי העיניים, זה השם שלהם. חודש אדר, אומר הבני יששכר, הוא חודש החותם, הוא חודש האף. האף זה החודש שקשור אליו חודש אדר. בקיצור, החודש הזה, חודש אדר, הוא החודש שקשור לעניין החותם. מה הוא קשור לחותם? אומר הבני יששכר, בגלל שכל הנושא של אדר קשור לשניים מהגואלים של עם ישראל. מי זה הגואלים של עם ישראל? מרדכי מצד אחד, ואסתר מהצד השני. מרדכי נקרא בפרשת כי תשא, פרשת שבוע הבא, הוא רמוז במילים מור דרור, ומתרגמינן מרדכיה. אז הוא רמוז במור. מור היה אחד הפסמים
שהיה בזמן בית המקדש, היו עושים את הקטורת, מור דרור, היו עושים את זה מצבי, מחיה, שאפשר לצוד אותה, רק כשהיא נמצאת במצב של דרור, היא מייצרת את החומר הזה, את הבוסם הזה, ולכן נקרא מור דרור, המור הזה נוצר רק כשהחיה הזאת נמצאת בדרור. אם ככה, מרדכי נמצא במור דרור, זה דבר אחד, והדבר השני, גם אסתר המלכה נקראת על שם הריח, כי השם שלה הוא הדסה, הדסה זה על שם הדסים, זה ריח. אז יש לנו כאן חיבור גם בין מרדכי שהוא מור דרור בוסם, וגם אסתר נקראת הדסה, דברים שכבר אמרנו בעבר. אפשר להוסיף על זה שלא רק מרדכי ואסתר נמצאים בחותם, גם המן נמצא בחותם. איפה המן נמצא בחותם? כתוב בחז"ל, ארבעה פתחו באף ונעבדו מן העולם. הראשון שבהם הנחש, אף כי אמר אלוקים, הורידו לו את הרגליים וירד על הרצפה. הבא בתור שר האופים, אף אני בחלומי, תלו אותו על העץ. קורח אמר, אף לא אל ארץ זבת חלב, נכנס לאדמה. והמן הרשע אומר, אף לא הביאה אסתר אל המשטר אשר עשה תקים אותי, והוא תלו אותו על העץ. יוצא שכל מי שדוחף את האף שלו איפה שלא צריך, מוצא את עצמו במקום לא טוב. אז אתה רואה שהמן השתמש במילה אף ומצא את עצמו על החבל. אז יש לך גם קשר לעניין של אף. אמרתי זה באיזשהו מקום, אז אחד היהודים שאל אותי שאלה, למה לא עושים אף המן? למה עושים אוזני המן? שאלה מאוד יפה. טוב, לכאורה הדבר הזה הוא פלא, כולם מחלקים אוזני המן, ואף אחד לא עושה את האף של המן. לכאורה, עד הרבה, היינו צריכים לעשות את האף של המן, לא את אוזני המן. שאלה יפה. אני רק רוצה לשאול את הציבור פה, למה באמת עושים אוזני המן? מישהו יודע? שמה? שלוש סוכים הילדים. אז מה? אז עושים את זה משולש כנגד השלוש סוכים. טוב, יש עוד משהו? אז למה צריך לעשות את זה משולש? אפשר לעשות בצורה של אף, ואתה סוגר אותו, שלא יוכל לצאת. למה דווקא משולש? נו, עד פה אמרו שלושה פסוקים. אחד אמר, זה כנגד אברהם, יצחק ויעקב, כך כתוב. וכל קרני רשעים תגדע, תרוממנה קרנות צדיק. אז לכן עושים את זה עם שלוש קרנות, כי קרני רשעים אגדע, תרוממנה קרנות צדיק. בסדר גמור. קבלת התורה, מה קשור? הכל הולך על שלוש. כן, אבל קבלת התורה לא היה בפורים. קבלת התורה באהבה לא היה על שלוש. קימו וקיבלו לא היה על שלוש. בבא בסיוון, עד הרבה, היית צריך לאכול אוזן המן בשבועות. אז בשבועות עשו בורקס חלבי. בורקס חלבי גם כן משולש. הולך גם כן, טוב? זה כנגד השלוש, בסדר גמור. ישנו ספר נפלא שנקרא זרע שמשון. שמעתם פעם מהספר הזה? מי מחבר הספר? הרב שמשון זה ידוע, הם קוראים לזה זרע שמשון. זה יווה השי שמשון, מה חשבת? קוראים לו סמי? טוב, בקיצור, זרע שמשון, המחבר שלו, רבי שמשון נחמני, זה השם שלו. רבי שמשון נחמני נפטר בלי ילדים, והוציא ספר שנקרא זרע שמשון, והוא הבטיח שמי שיעסוק בתורתו, יבשה בכל הישועות. מי שצריך ישועה, שיעסוק. אז עד עכשיו הספר הזה היה עלום, מי שרצה לראות אותו, היה בכתב רש"י, אתה צריך להרים את המשקפיים שלך כדי לראות מה כתוב שם. אבל ברוך השם, אנשים שהיו צריכים ישועה, הוציאו את הספרים האלה לאור בכתב יפה, מסודר, פתחו ראשי תיבות, הביאו מקורות לכל דבר. מחלקים את זה, אני לא יודע איפה מה, אבל היום כבר יוצאים עלונים. עלונים שנקראים זרע שמשון. דברים מאוד יפים יש בספר הזה, למי שרוצה. ירכוש אותו, אני לא יודע כמה זה עולה, אבל ספר מאוד יפה. בספר הזה, זרע שמשון, הוא מביא רעיון נפלא. לא ראיתי בפנים, ראיתי מישהו שמצטט אותו. כותב בספר זרע שמשון. הגמרא במסכת מגילה אומרת שגדולה עשרת הטבעת יותר ממה שהתנבאו 48 נביאים ונביאות. 48 נביאים ונביאות, חז"ל אומרים שהיה לעם ישראל מספר הנביאים כפליים מיוצא מצרים, היה להם 1,200,000 נביאים, אבל עם כל זה יש לנו רק 48 נביאים ונביאות, כי נבואה שנצרכה להם נכתבה, ונבואה שלא נצרכה לא נכתבה, כך אומרת הגמרא. אומרת הגמרא, גדולה הסרת הטבעת, הסרת הטבעת של
של המן שהסיר את הטבעת יותר מהנבואה שהתנבאו 48 נביאים ונביאות על עם ישראל. למה? כי מרדכי אמר לא ללכת למשתה. מרדכי היה נביא, ואף על פי שהוא אמר לא ללכת למשתה, הלכו למשתה. אז מה קרה? עד שבא המן והוריד את הטבעת. שהמן הוריד את הטבעת, מה קרה? באותו רגע כולם שמעו וכולם חזרו בתשובה. פירוש הדבר שהיסוד הגדול של הסרת הטבעת היה יותר ממה שהתנבאו 48 נביאים ונביאות לעם ישראל. כך מופיע בגמרא במסכת מגילה. אומר הספר זרע שמשון, רעיון מאוד יפה. אומר, גדולה הסרת הטבעת, ברגע שהמן הוריד את הטבעת, כולם כבר שמעו למה שמרדכי אומר. עד שמרדכי אמר, לא שמעו. הלכו 18,500 איש, הלכו למשתה, אמרו למרדכי, אתה אל תתערב בפוליטיקה. פוליטיקה, תשאיר לפוליטיקאים. הם הולכים למשתה, הם מבינים יותר טוב בפוליטיקה. ולכן, הם הלכו למשתה. מרדכי אמר, לא שמעו בקול מרדכי, בקול מי שמעו? בקול המן הרשע, שמה? הסיר את הטבעת, כולם חזרו בתשובה. לכן אנחנו עושים אוזני המן לומר לנו שעדיף לשמוע בקול הנביאים, שלא נזדקק לשמוע בקול האוזניים של המן. לכן הוא אומר, עושים אוזניים של המן, כדי לעורר אותנו לתשובה. אז אמרנו רעיון נפלא נוסף, מה קשור באוזני המן, ולכן לא עושים את האף של המן, אלא עושים את האוזניים של המן. רעיון נפלא. רבותה, אני רוצה ללכת הלאה. הזכרנו כבר שהאף הוא כנגד חודש אדר, והגואלים של גלות מצרים, הגואלים, הגלות הזאת, סליחה, של גלות מדי, היו מרדכי ואסתר, שקשורים אל החותם, קשורים אל האף. למי שזוכר, בפרשת משפטים הבאנו ספר שנקרא נחלת שדה. בספר נחלת שדה הוא עומד על השאלה, למה רוצים את אוזן ימין? רש"י כותב שרוצים את אוזן ימין כי לומדים ממצורה. לומדים ממצורה, שאלנו למה דווקא רוצים באוזן ימין, והתשובה שהבאנו, בגלל שתשובה אחת, אומר הספר חנוכת התורה, כי היה אבא מינה בכלל שירצו את זה בשמאל, למה? כי הדיבור של הקדוש ברוך הוא יצא מצד ימין לצד שמאל, שנאמר מימינו אשדת למו. תשובה שנייה שהבאנו, למה רוצים את האוזן הזאת? כי היא כנגד יעקב אבינו. למה? הוא מביא מה שכתוב בספר יצירה, ששבעת הפתחים בראשו של האדם מכוונים כנגד מה? כנגד שבעת האושפיזין. מה? עין ימין כנגד אברהם, עין שמאל כנגד יצחק, אוזן ימין כנגד יעקב, אוזן שמאל כנגד משה, נחיר ימין כנגד אהרון, נחיר שמאל כנגד יוסף, והפה כנגד דוד. ועל פי זה הוא מסביר, כשאדם פוחד מעין הרע, אומרת הגמרא, הסתכל על נחיר שמאל שלו, כך כתוב, זה מה שביארנו אז. צלצל אליי אחד, תלמידיי הקרובים, שגר ביישוב אלי, ואמר לי רעיון נפלא ביותר. חז"ל הרי אומרים, שבשעה שאסתר המלכה שלחה לשאול, מה פתאום מרדכי קרא את הבגדים? אז מה היא שלחה לשאול? קרא את הבגדים ולבא שק. היא שלחה את האתך לשאול, לדעת מה זה ועל מה זה. אז אמרנו, מה זה, מה זה ועל מה זה? היא יכלה לשאול, למה קראת את הבגדים ולמה לבשת שק? למה לדבר טורקית? מה, דבר נורמלי, למה קראת? למה אתה תלביש, תסביר את הדברים. אז אמר, היא רצתה לדעת על מה הייתה הגזרה להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים. האם הגזרה הייתה על מכירת יוסף, או הגזרה הייתה על חטא העגל? למה? כי שניהם מגיעים מהשורש של המילה זה. למה? כי מכירת יוסף מתחיל במילה זה, בשעה שהגיע יוסף לשכם, אומר לו המלאך, נשאו מזה. אז לא נמצאים פה. בשעה ששמעון ולוי רואים אותו, מה הם אומרים? הנה בא לחלומות על הזה. אז זה גם כן זה. ואילו חטא העגל גם הוא מתחיל בזה. למה? כי זה משה האיש, לא ידענו מה היה לו, גם זה מתחיל בזה. חוץ מזה כתוב בנביא נחמיה, שבשעה שרקדו מסביב לעגל, כולם אמרו זה אלוהינו. אם ככה, זה אלוהיך ישראל אשר אלוך מארץ מצרים. אז היא רצתה לדעת על מה הגזרה, לדעת מה זה ועל מה זה. אמר לי אותו תלמיד חביב, אמר דבר יפה, אם אתה אומר שחודש אדר הוא כנגד האף, ואומר לנו ספר יצירה שנחיר ימין הוא כנגד אהרון, ונחיר שמאל הוא כנגד יוסף, אז היא שאלה על האף, לדעת מה זה ועל מה זה, על איזה נחיר. אם זה הנחיר ימין, זה אהרון, הוא עשה את העגל. אם זה נחיר שמאל, זה כנגד יוסף, שמחר את יוסף. אז אם אתה אומר שכל העניין של פורים נמצא באף, אז גם השאלה של לדעת מה זה ועל מה זה, גם נמצא בתוך האף. טוב,
ישר חילה של אותו תלמיד נפלא שגר ביישוב אלי, אמר רעיון נפלא. טוב, אנחנו בעזרת השם היום רוצים לחבר את הנושא לאפוד, לאבני האפוד של הכהן הגדול, ולקשר אותם בפורים, אבל מהכיוון, מה שנקרא, לא מהכיוון הרגיל, נבוא מכיוון אחר לגמרי, וניקח שורה אחת בבעל התורים, בפרשת השבוע. שבעל התורים מדבר על אבני האפוד, כותב בעל התורים, שישה משמותם על האבן האחת. אומר בעל התורים, שישה משמותם על ראשי תיבות שמה. שישה משמותם על ראשי תיבות שמה. שישה משמותם על האבן האחת, ושמות השישה הנותרים על האבן השנית. מה קשור שמה, ומה זה האבן השנית? כי בשמה הוא ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, ישנם שש תיבות בכל אחד. שמה ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. שישה משמותם על האבן האחת, ושמות השישה הנותרים על האבן השנית. פירוש הדבר, 12 השבטים מקורה ממי? מיעקב אבינו. יעקב אבינו הוא המייסד של קריאת שמע. למה? בשעה שיעקב נפגש עם יוסף פעם הראשונה, אחרי התנתקות של 22 שנה, מה? יוסף נתן לו נשיקה, אבל יעקב לא נשק אותו. למה? אומרים חז"ל, הוא קרא קריאת שמע. פירוש הדבר, המושג הראשון של קריאת שמע שיש לנו בתור, בעולם, בא על ידי יעקב אבינו. אז למילא השמע שייך לו. הברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד גם שייך לו. מתי זה היה? בפטירתו של יעקב אבינו. הוא כינס את כל המשפחה, ואמר להם, שמה יש בלבכם על הקדוש ברוך הוא, פותחו כולם ואמרו, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. נענה יעקב ואמר, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. יוצא ששישה משמותם על האבן האחד, זה שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד של יעקב, ושישה משמותם, זה ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד של יעקב. יוצא ששנים עשר השבטים מכוונים כנגד שמע ישראל, וברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. עד כאן רעיון של בעל התורים, עם תוספת הסבר מה הקשר לשישה משמותם על, מה זה קשור לשמע ומה העומק שבדברים. אנחנו בעזרת השם, אחרי שהבאנו משהו מפרשת השבוע, אנחנו רוצים בעזרת השם להיכנס לענייני המגילה. מגילת אסתר, ישנו פסוק אחד שעליו אנחנו בעזרת השם רוצים לדבר היום. בשעה שהמן הרשע מנסה לשכנע את אחשוורוש להשמיד את היהודים, ויאמר המן למלך אחשוורוש, ישנו עם אחד מפוזר ומפורד בין העמים בכל מדינות מלכותיך, ודתיהם שונות מכולם, ודתי המלך אינם עושים, ולמלך אין שווה להניחם. דתיהם שונות מכל עם. רשמתם? שונות מכל עם, כותב הרוקח, שמע. שונות מכל עם, ראשי תיבות, שמע. עד יש לנו כאן שמע בשמות בני ישראל, יש לנו כאן באבני האפוד, ודתיהם שונות מכל עם, אומר הרוקח, שמע. אנחנו רוצים קצת להיכנס לתוך העניין הזה בסייעתא דשמיא ולהתחיל. המן רוצה להשמיד את עם ישראל, שלא תחשבו שאחשוורוש היה אוהד עם ישראל, שנא אותם לא פחות, כמו שכתוב, ואפילו מקום אחד אומר חדל שהוא שנא אותם עוד יותר, משל לבעל התל ולבעל החריץ, כמו שהגמרא מביאה, אבל המן מנסה לשכנע את אחשוורוש שצריך להשמיד את היהודים. כתוב בחז"ל שבשעה שהוא בא לדבר איתו, הוא אומר לאחשוורוש, תדע לך שהיהודים כל הזמן אוכלים. מה הוא רוצה? הם מטילים פחת במדינה. למה? כי באותו רגע שאוכלים הרבה, אז היוקר של המחיה גודל. אם אוכלים כולם דגים, אין דגים. אז מה קורה? אז המחיר גודל. באותו רגע שלא אוכלים, לא אוכלים, אז המחיר יורד, אז היצע הוא ביקוש, הם כל הזמן אוכלים. ודתיהם שונות, אומר המדרש, אמר שונות, השיניים שלהם שונים. השיניים, הם שונים, שינהון רב רבן, יש להם שיניים גדולות. אומר לו, תשמע, שבת כל שבוע שלוש סעודות. בן פורת יוסף גם אליו ודמלכה, יופי. אתה חושב מהלך השבוע הם גומרים לאכול? זה לא רק ארוחת בוקר. בר מצווה, שבע ברכות, פדיון הבן,
ברית מילה, חתונות, אם אין, יש השכרה. ברוך השם, הם כל הזמן אוכלים, כל הזמן. בן פורת יוסף, מת להם מישהו, אוכלים, מתחתן מישהו, אוכלים, כל היום אוכלים. גמרת, יש להם פסח, שבעה ימים, כל הזמן אוכלים. שבועות, בן פורת, גם זה וגם זה, גם גבינה וגם בשר. הגיע ראש השנה, יומיים אוכלים, חוץ מהשבת, יומיים אוכלים. יש להם יום אחד צום, יום כיפור, יום קודם כל היום אוכלים. פעם אחת צמים, הם אוכלים כבר כל היום, נו, ברוך השם. אחרי זה שמונה ימים של סוכות, כל היום אוכלים. נו, אומר לו אחשוורוש, מה אתה רוצה? בטח זה כתוב אצלהם בתורה שצריך לאכול. אמר לו אמן, אילו היו משמרים את מועדם ומועדנו, אם היו גם שומרים את החגים שלהם, אבל גם את החגים שלנו, יפה הם עושים. אוהבים לאכול, מחפשים, איך אומרים, סיבה למסיבה. אורלים, אז יש, מה, יש להם קריסמס, קריסמס, קרשמר, קרשמר, מה שיש להם, כל מצב הם אוכלים. לא, מה שהם עושים, במחגים שהם אוכלים, ודתי המלך אינם עושים, בחגים שלך הם לא משמרים, אינם משמרים לא קלנדס ולא סטרניה, היה שני חגים, שכותב הסם היפה ענב במדרש, שהוא אמר לו, תדע לך, אלה חגים שהיו צריכים לשמור אותם, למה? מי קבע את החגים האלה? מי קבע את החגים האלה? גמרא באבוי דזורי דף ח', לא למדתם אבוי דזורי? או שבקטע הזה חרפתם, זה דווקא מעניין הקטע הזה. אומרים חז"ל, שהאדם הראשון קבע שמונה ימים לפני התקופה, ושמונה ימים אחרי התקופה, הוא קבע שני חגים, למה? כי הוא ראה שהיום נהיה חשוך יותר, אז הוא חשב שהוא הולך למות. אחרי שנגמר תקופת טבת, הוא ראה שהיום מאריך יותר, אז הוא הבין שהוא לא הולך למות. אז הוא קבע שני חגים, ושני החגים האלה אנחנו לא שומרים אותם, אבל אומות העולם לקחו אותם לחגים. אומר היפה ענף, לכן אמר לו אמן, זה לא גויים קבעו את זה, האדם הראשון קבע את זה, והם לא שומרים את החגים האלה. טוב, אז הם אלו אומרים, כל הזמן אוכלים. אמר לו הקדוש ברוך הוא רשע, אמר, אתה לא מפרגן להם שיוכלו? מה אכפת לך? אוכלים, חייך אומר, אני תולה אותך לעץ, וכולם יוכלו לכבוד זה. אתה לא נותן לאכול, אומר, חייך אומר, לא רק יום אחד, כתוב במגילה שנאמר, להיות עושים את שני הימים האלה, יומיים יוכלו, לא רק יום אחד, גם פורים דה פרזים וגם דה מוקפים, יוכלו יומיים. נו, לא רוצה, עם ישראל אוכל. גמר עם זה, הוא בא ואומר לו, תשמע, עם ישראל לא רק שאוכל כל הזמן, גם פרזיטים לא עובדים. לא עובדים, אתם מכירים את זה, לא עובדים. בקיצור, פרזיטים לא עובדים, בכל דור יש את האמן שלו. בקיצור, לא עובדים. מתי שאתה בא אליהם, אסור להם לעבוד. שבת היום, חודש היום, חול המועד היום, לא עובדים. תחשוב שביום שהם כן עובדים, הם כן עובדים? שום פנים ואופן לא. יום הזה כבר עובדים. אתה בא על הבוקר, איפה הוא? שמע ישראל. בשעה השנייה, איפה הוא? הוא באמצע 18. אתה בא בשעה השלישית, איפה הוא? הוא אוכל עכשיו. בסדר. בשעה הרביעית אתה בא, דופק בדי, איפה הוא? באמצע ברכת המזון. בשעה החמישית הם באים לחנות, חמישית, שישית הם נמצאים, סוגרים, הולכים למנחה. מה הם עובדים? ביום שמותר להם לעבוד, עובדים שעתיים. נו, מה זה, זה, זה עבודה זה? אוכלים כל היום, גם כשהם כן עובדים, זה שעתיים ביום. מה אתה צריך אותם? פרזיטים כאלה. ראש עם שום דבר, רק לומדים, מתפללים ואוכלים, זה מה שהם עושים. לא, זה הטענות של אמן. בין מגוון הטענות שלו, אומרים חז"ל כמה דברים מאוד יפים. אומרים חז"ל, בשעה שהוא ביקש להשמיד את היהודים, הוא אמר לאחשוורוש, ודתיהם שונות מכל עם, אמרנו ראשי תיבות שמע. אומר הילקוט שמעוני תו תו ריש נון דלת, ולמלך אין שווה להניחם, פותחים בתי כנסיות וקוראים דברים שאי אפשר לשמוע. פותחים בתי כנסיות וקוראים דברים שאי אפשר לשמוע. אתם יודעים שהמן היה מומחה מאוד גדול לכל דברי ימי ישראל. למה? הוא היה משרת אצל מרדכי, ושם הוא צבר ידע. ידע מנהגים, המון מנהגים לוקחים ממנו. מתרגום שני, יש המון מנהגים שלקחו מהמן. אומר לו, באים לבתי הכנסת ואומרים דברים שאי אפשר לשמוע. מה הם אומרים? שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. לא פחות ולא יותר. שמע ישראל, זה דברים שאי אפשר לשמוע. מה כל כך קשה לך לשמוע? הוא לא מסוגל לשמוע את זה. ואחר כך עומדים להתפלל ואומרים בתפילתם, שובר אויבים ומכניע זידים,
ואומרים עליי ועליך שאנחנו זיתים. לא רק אומרים שאנחנו זיתים. בכל הכל כתוב בפסוק, והזיתים מהרה תעקר ותשבר ותמגר ותשפילם ותכניעם. סתם, פשוט לפורר אותם לפרטים, שלא ישאר מהם זכר. רבותיי, מישהו כיוון על זה פעם ושובר עובר ומכניע זיתים? כיוונת פעם על הומון ואחשוורוש? כיוונת, נו, בכל אופן, הם חושבים, זה מה שהם חושבים, מכניע זיתים. תשאל מישהו, מה אתה מכוון בתכניע זיתים? הוא מתכוון שהגיע לברכה הבאה. מה הוא יודע מה הוא מכוון? הוא העיקר שהוא מתקדם הלאה לכיוון הסוף, הכל בסדר גמור. בקיצור, אומר לו המן, הוא כבר יודע גם את הכוונות של היהודים. בסדר גמור, תחנה הבאה. למדנו שמשהו מציק לו. מה מציק לו? מציק לו שעם ישראל אומר מה? קריאת שמע. שמע ישראל. טוב. אומרים חז"ל, ישנו עם אחד. כתוב בחז"ל שבשעה שבא המן לשכנע את אחשוורוש, אמר לו, אני רוצה להשמיד אותם. אמר לו אחשוורוש, איך תשמיד אותם? אתה יודע שמי שמתחיל איתם, מסיים את הקריירה שלו. אתה שמעת על פרו? פרו הגדול שלט בכל העולם כולו. אתה יודע איפה הוא? בתוך המים. גמר. אתה יודע, אתה שמעת פעם על מלך שקראו לו נבוכדנצר? אתה יודע איפה הוא? הפך להיות בהמה. הלך, אוכל זיפזיף, ביחד עם כל הבהמות. שמעת ממנו? אומר, שמעת ממלך אחד שקוראים לו סיסרא? סיסרא בגיל 30 שלט בכל העולם כולו. כל העולם כולו. למה? אומרים חז"ל, ככה מביא אחשוורוש. אומר, אתה יודע מה? היה לו קול, היה נותן שעגה ומפיל חומה בשעגות שלו. אתה ככה צריך להפציץ חומות, הוא בא, והחומה נפלה. הוא היה רוצה לצוד בהמה, עשה לה, מהפחד הבהמה עצרה על המקום, לא זזה. איפה סיסרא הגדול הזה? שהיה הולך לטבול בקישון, אומר לו אחשוורוש, היה מעלה בזקנו מאכל כמה דגים. בן פורת יוסף, היה לו זגן בגודל של סירה, לתפוס דגים. עלה, הוציא כאן בורקס, הוציא, קוראים את זה, בורי, הוציא, זה לוקוס, בקיצור, נסיכת הנילוס, הוציא פורלים, בקיצור, תפס כמה קרפיונים, בשעה שיצא מתוך המים. איפה הוא? שואל אותו אחשוורוש המן. אתה יודע איפה הוא? אומר לו, לא. אישה הרגה אותו. אישה, איזה ביזיונות. אישה הרגה אותו. הוא נכנס לאוהל של החשב ינוח שם רגע, הורידה לו את הראש. תגיד, אתה דפוק? הוא אומר לאמן, אתה רוצה שאני אתחיל מול הקדוש ברוך הוא? איפה אני אגמור? אומר לה, עזוב, תירגע, הכל בסדר. למה? אלוקיהם של אלו ישן. הקדוש ברוך הוא הלך לישון, שנאמר, ישנו עם אחד, ישנו אלוקיהם של אלו. הלשון בחז"ל אמר לו, אלוקיהם של אלו שעליו נאמר, השם אחד, ישנו. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אני ישן? הרי כתוב בפסוק, הנה לא ינום ולא ישן, שאומר ישראל, איך אני ישן? אתה אומר שאני ישן? חייך, הוא אומר, מתוך שינה אני מקיץ עליך, שנאמר, ויקץ כי ישן השם. אתה אמרת שאני ישן? מתוך שינה אני אקפוץ עליך. אומרים חז"ל, שגם אם זה נראה שהקדוש ברוך הוא ישן, הוא לא ישן. למה? כי אנחנו אומרים בעזרת השם, בשיר השירים, נאמר בעזרת השם מחר בכניסת שבת, כתוב, דומה דודי לצבי או לאופר העיילים. אומרים חז"ל, מה זה דומה לי לצבי? אומרים חז"ל, הצבי הזה, כשהוא ישן, עין אחת פתוחה ועין אחת סגורה. מובא בתוספות מסכת חולין, דף נ"ט עמוד ב'. אז הוא ישן עם עין אחת פתוחה. אז אם אתה מסתכל על העין הסגורה, מה אתה אומר? אלוקיהם ישן, הצבי יושן, אבל יש עין אחת שפתוחה, ככה גם הקדוש ברוך הוא. גם אם נראה לך שהוא יושן, כי יש הסתרת פנים, אבל תמיד הוא ער, הוא תמיד משגיח על עם ישראל. מציץ מן החלונות, הוא משגיח מן החרקים, הקדוש ברוך הוא כל הזמן עם עם ישראל. טוב, בקיצור, הלך. אמר אלוקיהם של אלו ישן, וסידר את עצמו. אומר המן, אחרי שהוא קיבל אישור מאשתו, ללכת ולהקים עץ גבוה 50 אמה, אשה שנתנה לו זרש אשתו, יעשו עץ גבוה 50 אמה, ובבוקר אמור למלך, ויתלו את מרדכי על העץ. שואלים חז"ל במדרש ילקוט שמעוני אסתר תו תרף ריש נון זין, שואלים חז"ל, מאיפה היה עץ גבוה 50 אמה? עץ של 30 מטר, איפה יש לך עץ כזה? אז בפרקי דרבי אליעזר כתוב מבית המקדש. במדרש עצמו כתוב שזה בא מתיבת נוח. תיבת נוח, אורך התיבה היה 300 אמה,
הגובה שלה 30 והרוחב 50. נו, אז מאיפה היה לו בתיבת נוח? אתה נמצא כאן בשושן הבירה, בפרס. איך זה הגיע? זה הגיע לטורקיה, זה היה בערי הררת. אומרים חז"ל, אחד מהבנים של המן קראו לו בשם פרשנדטה. פרשנדטה היה הגמון בקרדוניה. קרדוניה זה שם בערערת. וכשהוא הלך משם, הוא גמר את התפקיד שלו, הוא לקח מזכרת. מה המזכרת שהוא לקח? חתיכה מתיבת נוח. בקיצור, אז לא היה בעיות לקבל מתנות מכל מיני דברים. אז הוא לקח מתנה, לקח, קיבל, אשתו אמרה לו לקחת, לא משנה, העיקר לקח. הוא תנף כמין. לקח. לקח מתנה והביא אותה חזרה לאבא שלו. הביא זה לאבא שלו, הביא הבית, אומר, אבא, מתיבת נוח, בראבו. כמה הגודה שלו? 50 אמה, 30 מטר גובה, ב-12 אמה רוחב, 6 מטר רוחב, וואלה, וואחת קרש, בן פורת יוסף. שמעתי שאחד כותב, אני לא ראיתי את זה בפנים, לכן אני אומר את זה בזהירות, שישנו חוק בפרס, ישנו חוק, שאם מישהו תולים אותו ונקרא החבל, אז הוא משתחרר מהמוות. בכל העולם זה ככה. אז נגיד לביבי ש... קיצור, בכל אופן, זה החוק, אז זה בכל העולם. לא ידעתי שזה החוק. בקיצור, אז אולי אפשר לשחד מישהו שיהיה חדק יותר ויקרה. בקיצור, אז יש חוק כזה. אמר המן, אני עושה עץ גבוה 50 אמה. למה? גם במקרה ונקרא החבל, הוא ימות מהגובה. אני לא אתן לו להשתחרר. זאת אומרת, גם במקרה, והוא נופל מגובה כזה, הוא מת. כך הייתי מביאים, עד שאני לא רואה בפנים, אני אומר בערבון מוגבל. טוב. אומר המן, יעשו עץ גבוה 50 אמה. וחשב בדעתו. המן חשב שבזמן קריאת שמע, יתלה את מרדכי. מתי הוא תולה אותו? הוא תולה אותו לפני שהוא יגיד קריאת שמע. מה אכפת לך שאחרי שיגיד קריאת שמע? מה מפריע לך? לא. הוא יגיד, יתלה אותו על העץ לפני קריאת שמע. למדנו מכאן דבר אחד, שהמן מפחד מאוד שמרדכי יגיד קריאת שמע. טוב. בלילה הוא תולה את העץ, שם אותו באמצע הלילה, בלי אישורים, בלי שום דבר, בא לבית המלך, חופר בור, תוקע שם את העץ, בבוקר אמור למלך, בלילה ההוא נודדו שנת המלך, בלילה ההוא נודד את שנת המלך אחשוורוש, ומהעסק שלו, הראש שלו מתחיל לעבוד. הוא אומר, מה הולך כאן? אסתר, משתה, תעשה טובה, משתה, תזמין, תעשה, מצא באמן. מה שאלתכם, תעשה טובה עם המלך מחר, עוד פעם משתה. מה קרה לה? למה? נשים אוהבות תתקתק, לא אוהבים למשוך זמן. הגברים אומר, נראה, נחשוב מחר, נדבר על זה. נשים, עכשיו ומיד, הכל הרגע, זה לוקח זמן, אז שמבסוס את זה, אבל זה מיידי הכל. מחר, אמו, מה? תגידי עכשיו, מה קרה? לא, מחר. הראש שלו עובד שעות נוספות. אומר, מה יכול להיות? אמן, ההיראין חושב כל הזמן, ואז הוא אומר, רגע, למה לא מגלים לי? למה לא מגלים לי? מה מסתתר מאחורה? אולי בגלל שאני לא פיציתי מישהו, לכן אף אחד לא רוצה לידע אותי. קוראים את ספר הזיכרונות, בהימצא כתוב, שבקטן ותרש, רצו להרעיל את אחשוורוש, ומרדכי סיפר את זה, ולא עשו לו כלום. נו, הוא חושב מה לעשות, ואז מי בחסר? המן בחסר. ואמר, מה לעשות? באיש אשר המלך חפש בו. מהר, יביאו את הלבוש של לבש המלך ואת הסוס ואת הכתר, וילכו לפניו ויגידו לו, ככה יעשה. נו, אמר המן בליבו, למי יחפוץ המלך? ודאי לי. אומר לו אחשוורוש, מהר! קח את הלבוש ואת הסוס ועשה כן למרדכי. מתי זה קרה? באמצע הלילה. באמצע הלילה הוא מגיע, אומר, מי בחצר? בלילה הוא נכנס, הוא אומר, מהר הוא אומר לו, אודרו, לך למרדכי, קדימה, לך תתפוס אותו, קח אותו על הסוס. מהר? אין זמן לחכות. הוא מגיע, איפה הוא נמצא מרדכי? מרדכי נותן שיעור בהלכות קמיצה. הלכות קמיצה. 22 אלף ילדים נמצאים בתענית. התאריך הוא תזיין בחודש ניסן. מרדכי יושב, נותן בהלכות קמיצה. למה? כי אותו יום אילו בית המקדש היה קיים, היו מקריבים את העומר. אז הוא נתן הלכות בחודש קמיצה, בהלכות עומר. יופי. נותן שיעור ומגיע המן לשיעור. אללה, איך שרואה אותו מרדכי את המן, הבין, גמרנו, הוא בא לתלות אותי על העץ. מה? הוא בא להרוג אותי. אומר המרדכי לכל התלמידים, תברחו! תברחו, הוא בא להרוג אותנו. ומרדכי מסתובב ומתחיל להתפלל. אומר וידוי, עומד להיפרד מן העולם. גומר להתפלל, מסתובב לאמן, אומר לו, כן, מה אתה רוצה? אמר לו, מה אני רוצה? המלך שלח אותי לעשות לך סיבוב. ברחובות העיר, אתה הולך לשבת על הסוס, ואני הולך לקרוא לפניך, ככה יעשה לאיש. אומר, איך אני יכול ללכת ככה? לא התקלחתי, אומר לו.
צריך להתקלח, צריך גם להסתפר. אומר, מי הסתפר? אומר, אין בעיה לספר אותך. הוא היה ספר בכפר חרסום, היה יודע לספר. סיפר אותו, נקח אותו למקלחת, רחץ אותו, והולכים על הסוס, והולך איתו ביחד ברחובות העיר. כיוון שעלה מרדכי על הסוס, מה הפסוק הראשון שהוא אמר שהוא על הסוס? מרדכי, מה אמר על הסוס? מרדכי, מה אמר על הסוס? מזמור שיר חנוכת הבית לדוד. ארוממך השם כי דיליתני ולא שמחת אויבי לי. השם שיבתי אליך ותרפאיני. השם העלית מציון נפשי. זה המזמור שהוא אמר. פיין. גמר כאן, התלמידים, 22 אלף תלמידים שהולכים אחריו, צועקים. אשרי המלך, הנה המלך, אשרי מי שחפץ ביקרו. מרדכי גמר את הפסוקים האלה והתלמידים ממשיכים. זמרו להשם חסידה ועודו לזכר קודשו, כי רגע, באפו חיים ברסונו, בערב ילין בכי ולבוקר אינה. נו, התלמידים גמרו, הבא בתור מי אומר? הומון! גם הוא מכיר את זה. מכיר מזמור שיר חנוכת הבית, מאיפה הוא מכיר? הוא כנראה סידר את הסוכריות במסמידים. הם היו אומרים תהילים, הוא שמע אותם אומרים תהילים. אומר עמד, הפסוק שלו. ואני אמרתי, בשלבי בא למות לעולם. אני הייתי בטוח, אני מגעתי לטופ, אף אחד לא יכול לעשות לי כלום. מה קרה אחרי זה? ומה קרה? השם ברצונך עמדת להרי עוז, הסתרת פניך, הייתי נבל. אומר המן, איזה אסתר פנים. איזה אסתר פנים, הקדוש ברוך הוא הסתיר את פניו ממני. שמע את אסתר מה אמרה, אליך השם אקרא, מבצע בדמי ברדתי אל שחת, היותך עפר יגידה מתיך, ישראל שומעים מה הם אומרים? שמע השם וכונני, השם יהיה עוזר לי. הפכת מספדי למחולי, פיתחת עסקי ותעזרני שמחה. נשאר הפסוק האחרון, מה? למען יזמרך חבוד ולא ידום. אז מי גומר את זה? מי צריך לגמור את זה? מרדכי אמר פסוק ראשון. אז מי צריך לגמור? החזן, מה עושה? מתחיל את הראשון והוא גומר לו. אז מרדכי צריך לגמור, הוא פתח מזמור שיר חנוכת, הוא לא אמר למנצח מנגינוס, היה מה שהוא אמר, אז הוא צריך לגמור, הוא לא גמר. מי אמר את הפסוק האחרון? הוא בת קול, ורוח הקודש משיבה, למה זה מחק כבוד ולא ידום, השם אלוקי לא למודקה. שואל רבי פנחס, ולמה לא גמר? הוא הרי חזן לו, אז תגמור. אומר רבי פנחס, ומרדכי לא יכל לגמור, כי מרדכי קרא קריאת שמה, הגיע הזמן קרישמה. יזמי הקרקריש מקרא קריאת שמע, כך אומרים חזל, ויקרא רבו כפחת. בא הספר על שיח הקדוש ושואל שאלה פשוטה מאוד. מה פתאום מרדכי על הסוס אומר מזמור שיר חנוכת הבית לדוד? מה זה קשור? תגיד למנצח בן גינו, תגיד למנצח ינוך השם ביום צורו. שם יש אלה ברכב ואלה בסוסים, עכשיו אתה על הסוס, זה מתאים מאוד. לא בשוקי האיש ירצה, אתה יש חסר פסוקים, מה בחרת מזמור שיר חנוכת הבית לדוד? אומר על שיח הקדוש, אתה יודע למה? בגלל סיבה פשוטה. כי חזל שואלים למה קוראים למרדכי בשם איש יהודי היה בשושן הבירה. אומרים חזל, לפי שדוד המלך בא מיהודה, דוד המלך הוא בא מיהודה, ובזכות דוד המלך נולד מרדכי. למה? כי הסבא של מרדכי קוראים לו שימי בן גיירו, ושימי בן גיירו קילל את דוד המלך, והוא קיללני כללה נמרצת. ודוד המלך יכל להרוג אותו, הוא לא הרג אותו. אלא מה? הוא אמר לבן שלו, לשלמה המלך, תדאג להרוג אותו, תדאג, תעשית כחוכמתך, תדאג שהוא ימות. למה הוא לא הרג אותו? אומרים חזל, בלי שראה דוד ברוח קודשוי, שעתיד לצאת משיבא בן גיירו, עתיד לצאת מרדכי. אמר, אם אני הורג אותו, לא יהיה מרדכי בעולם. יוצא שכל מה שמרדכי נולד, בזכות מי? בזכות דוד המלך. כותב על שיח הקדוש. ואפשר שבזכות זה שדוד המלך לא הרג את שיבא בן גיירו, הוא זכה לקנות את השטח לבניין בית המקדש. הוא קנה מגורן הרבנה יבוסי, וזכה שבנו יבנה בית המקדש. הכל בגלל זה. שמרדכי נמצא על הסוס. על מה? למי הוא מודה? מודה דוד המלך שלא הרג את הסבא שלו. ואומר, תדע לך, הזכות הזאת שבנית את בית המקדש, אמנם לא בנית, אבל קנית את המקום הזה. ואיך אנחנו שרים? מזמור שיר חנוכת הבית לדוד. הבית הוא שייך לדוד, הבית שייך לשלמה. אבל היות והוא קנה את המקום, אומרים מזמור שיר חנוכת הבית לדוד. בגלל מה? אומר אלשיך, כיוון שהוא לא הרג את הסבא שלי, שימי בן גיירו. תודה רבה לדוד המלך, פתח מרדכי היהודי בשם,
מזמור שיר חנוכה סבאי סדובין. אבל מה, באמצע הגיע הזמן קריאת שמע. הזמן קריאת שמע, אז הוא קרא קריאת שמע. טוב, אז למדנו כאן שהמן ניסה למנוע ממנו שלא לומר קריאת שמע, והוא על הסוס אמר קריאת שמע. דבר נוסף שאנחנו רוצים בעזרת השם לחבר לעניין של קריאת שמע, הוא נושא מאוד מעניין, שממנו בעזרת השם נגיע אל כל הנושא הזה של פורים. ישנו מזמור, המזמור הזה נמצא במזמור פי בתהילים. אומר דוד המלך, יחרסמנה חזיר מיער, וזי שדי יראנה. מזמור פי בתהילים. מי זה יחרסמנה חזיר מיער? מי זה? עשיו. למה הוא נקרא יחרסמנה חזיר מיער? כי הוא חזיר. למה הוא חזיר? הוא חזיר. למה הוא חזיר? כי חזל אומרים שעשיו הוא חזיר. למה? כי משה החזיר מראה את הטלפיים שלו ואומר תראו כי אני טהור. אותו דבר עשיו הראה לכולם שהוא טהור. איפה הוא טהור? הוא בא לשאול את אבא שלו איך מאסרים את התבן, איך מאסרים את המלח. חוץ מזה כתוב יצחק ועשיו היה בן 40 שנה כשהחליט להתחתן. החליטתם בן 40 שנה, כתוב בחזל שבגיל 15 הוא כבר באה נערה מאורסה, והיה צד נשים תחת יד בעליהם, אז מה פתאום בגיל 40 הוא התחתן? אומרים חזל, הוא החליט למסד את חיי הנישואים שלו. בגיל 40 החליט להתחתן באולמי בומבון, פתח אולם והתחתן, הוא כבר היה נשוי, מגיל 15 הוא כבר נשוי. אבל הוא החליט למסד את זה. אמר, אבא שלי התחתן בגיל 40 גם אני, נובר דוקר, בגיל 40 התחיל להתחתן. הוא אומר חזל, זה חזיר אמיתי. כי משה חזיר מראה את הטלפיים שלו. הוא אומר, ראו כי טהור אני, אותו דבר, חזיר. טוב, בא ספר מנות הלוי של רבי שלמה אלקבץ וכותב דבר נפלא. ובמילת מיער ישנה עין קטנה והיא נקראת בלשון עין תלויה. משום מה, אם תסתכלו בספרי תהילים מסוימים, יש במיער יש עין גדולה. בחזל כתוב העין היא תלויה וקטנה, היא לא גדולה. אני לא יודע משום מה, בוחור הזצר עשה שם עין גדולה. טוב. אבל עין קטנה, אומר המנות הלוי, ועין תלויה, פירוש הדבר שעין היא מחוץ למילה. אז אם יש לך מיער בלי עין, איך קוראים לזה? מיר. מיר, מם יוד ריש. מיר בגימטריה 250. 250 זה גימטריה של עמלקי. עמלק זה 240, עמלקי 250. זאת אומרת שממה? מהחזיר הזה, מי זה החזיר? עשיו, מה יצא? המלאק. המלאק יצא ממנו. פירוש הדבר, מה? סבא שלו. סבא, כן. זה יצא ממנו. אז מילה, המלאק הוא צאצא של החזיר. אז הוא אומר, יחרסמנה, חזיר מיער. זאת אומרת, היער הזה, המלאקי, הוא יצא מהחזיר ההוא. אומר הספר מנות הלוי, ותמנה את האותיות, המילים, מהמילה מיער עד סוף הפרק, יש לך 50 תיבות. 50 תיבות, ממייר עד סוף הפרק, ספרתי, יש 50. הוא אומר, יש 50, וזה כנגד מה? כנגד העץ שעשה המן גבוה 50 אמה. יופי, מאיפה הוא לקח את זה? הוא לקח את זה מהעץ של, מהתיבה של נוח. בשעה שנוח היה בתיבה, כתוב במדרש שנוח ביקש הקדוש ברוך הוא יוציא אותו מהתיבה, מה הוא אמר? הוציאה ממסגר נפשי להודות את שמך. כך כתוב, ביקש, הוציאה, תוציאה אותי מפה. מה ראשי תיבות של הוציאה ממסגר נפשי? המן, הוציאה ממסגר נפשי. אומר הספר מנות הלוי, ביקש נוח לצאת מן התיבה, וביקש מן התיבה הוציאה מסגר נפשי. הוציאה ממסגר נפשי ראשי תיבות, המן. שמהתיבה הזאת בא אור לעולם, כעל ידי זה ניצל נוח. אם ניצל מזה נוח, היה בתיבה הזאת עוד הצלה. מה הייתה עוד הצלה? שלקחו את העץ גבוה 50 אמה, והמן התלה את העץ. אז אם אלה שני הצלות היו לו מהתיבה הזאת. טוב, עד כאן דברי המנות הלוי. בא הספר איגרת הפורים ומביא את דברי המהרש"א בגמרא במסכת קידושין בדף למד. אומר המהרש"א, עין דיער חציים של תהילים. חציו של תהילים הוא בעין של יער. כך אומרת הגמרא קידושין למד. אומר המהרש"א, עין דיער הוא חציים של אותיות של ספר תהילים, לפי שהוא נתייסד בתפילות לבטל כוחו של עשיו. שהוא כוח התומה של הנחש הקדמוני. תדע לך
שהיסוד של ספר תהילים מגיע מדוד המלך. דוד המלך הוא תיקונו של האדם הראשון, שחייו נקצבו לאלף שנה. למה? בגלל החטא הזה של הנחש הקדמוני, ודוד המלך היה יסוד של התיקון הזה, וכתב את ספר תהילים, ושם את העין שמייר בתוכו, כי העין שמייר מסמלת את הנחש הקדמוני. מי זה הנחש הקדמוני? זה המלך, המן מן התורה מן העין, המן העץ, אז זה נמצא שם בתוך העץ הזה. אם ככה, התהילים הם שמגינים עליו. ולכן העין תלוי, למה זה נמצא מלמעלה ותלוי? כי העין מרמז על נפילת עשיו, על ידי תפילות של עם ישראל, ועשיו נמשל לחזיר, כמו שמצינו בחזל בריש ישרה בו סמכי, שישב נשא אישה רק אחרי 40 שנה כמו אביב, והם מראה עצמו ככשר מבחוץ, כמו שהחזיר מראה את לפיו ואומר ראו כי אני טהור. אבל אמיתו של דבר היה טמא כחזיר שאין לו רק סימן אחד כשר. עד כאן דברי המרשו. רבותיי, לא רק עשיו חזיר, גם הוא מנקה שלנו, גם הוא קוראים לו חזיר. מאיפה אנחנו יודעים שקוראים לו חזיר? מדרש באסתר רבה פרשה זין עוד ח' עוד א', סליחה. משל לאדם שהייתה לו חמורה, שיחה וחזירה. אדם אחד היה לו בחצר, הוא גידל שלושה בעלי חיים, חמורה, שיחה, שיח נקבה, שיחה וחמורה. והנותן לחמורה ולשיחה אוכל במידה. קיבלו סיר עם כסורים בתוכו, אמר רב אדוני, זה מהבוקר עד הלילה, אכלתם את זה בבוקר, אין בצהריים ארוחה. זה האוכל שלכם, אין יותר. אותו דבר נתן לשיחה, נכן לאכול קרשינים, אמר בבקשה מהבוקר עד הלילה, זה ארוחה. ולחזירה נותן אוכל בלא מידה. נותן לה, גומרת, מביאים עוד ציר. גומרת עוד ציר. גומרת עוד ציר החזירה. אומרת השיחה הצעירה לחמורה, סליחה, עיוורת, אולי את יכולה להסביר לי, למה החמורה הזאת, כל החזירה הזאת, כל הזמן ממלאים לאוכל, היא לא עובדת כלום. את חמורה סוחבת, אני סוחבת, זה כל היום פה אחר החזירה הזאת, לא עושה כלום, וכל היום אוכלת. כל היום אוכלת, גומרת, מביאים עוד. אמרה לה החמורה, שיחה, תלמדי, למי שנותנים לו הרבה לאכול, את יודעת מה עושים איתו בסוף? שוחטים אותו. חכי, אומרים לה, עוד מעט בא קלנדה, מגיע חג, יתפסו אותו, ינחרו אותו, וישמים אותו שיפוט בפנים, הוא מסתובב על השוארמה. מה ישימו אחד רזה? נותנים לו כל רבע שעה, יאללה, תאכל, יא חזיר. תאכל, תהיה שמן, נתלה אותך בסוף. נו, מה נמשל, אומרים חזל. אחר הדברים האלה גידל המלך אחשוורוש את המן בן המדתה. שאלו כולם, מה קרה? מה קרה? גידלו המלך על כל השרים, שם אותו למעלה, הוא בכלל לא הראשון? משבעת השריסים אולי הראשון? נו, מרס, מרסנה ממוכן, הוא אחרון, פתאום גידלו המלך, שם אותו למעלה. מה קרה? אומרים חזל, אם שם אותו למעלה, מטפח אותו, נותן לו את החותמת, נותן לו הכל, אתה יודע למה? עוד מעט, הולך לשחוט אותו. זה רק שאלה של זמן. יוצא שאיך קוראים לו חזל? חזל בנמשל, מי הוא החזיר? המן. אז לא רק שעשיו הסבא קדישה נקרא עשיו, גם הנכס שלו נקרא בשם חזיר. אומר הספר יוסף תהילות על תהילים, לחידו, כותב דבר נפלא, יחרסמנה חזיר מיער, אמרנו שהחזיר מי הוא? עשיו, ואמרנו שמיער מי זה? המלכי. ואמרנו, כעין תלוי, מי זה יחרסמנה? יחרסמנה זה המן. למה? אומר החידה, צריך לפרק את המילה יחרסמנה. זה יסחר המן, זה שתי מילים. למה? כמו יסחר פי דורי שקר, שיסחר המן, שהפה שלו ייסגר. למה שיסגר? כי הוא כל הזמן אומר לשון הרע על עם ישראל. אוכלים כל היום, ישנים כל היום, לא עובדים, פרזיטים. נו, אומר ייסגר הפה שלו. אז יחרסמנה, אומר החידה, ייסחר הפה שלו. יופי, בראבו. עד כאן, מה? הוא לא אומר, אתה אומר. בסדר גם. בקיצור, בא הספר נחל שורק. נחל שורק זה ספר גם הוא של החידה, ואותו דבר מופיע בפני דוד בפרשת ויחי, הוא כותב דבר נפלא. כתוב בהפטרה של פרשת שופטים, כי עין בעין יראו בשוב השם ציון. מה זה עין עין יראו בשוב השם ציון? אומר דבר נפלא. תדע לך שיש ליהודים יש עין גדולה. איפה יש להם עין גדולה? שמע. ולעשיו יש עין קטנה, איפה? מיער.
אומר החידה, כי עין בעין הראו, שים עין מול עין, שמה? יחרסמן החזיר ביער קטנה ועין ששמה גדולה, ובזכות עין של שמה, יבטל עין של יער. הכוח לבטל את עמלק, מאיפה זה בא? החרסמן המיער קטן ושמה עין גדולה. אז הכוח של העין הגדולה מבטלת. נו, אז יש לנו כאן התחלה. שהמן מחפש לתלות את מרדכי לפני שהוא יקרא קריאת שמע, מה אכפת לך שיקרא קריאת שמע? מה אכפת לך שיקרא קריאת שמע? מה התשובה? כי אם אתה אומר שמע, אז העין הגדולה של שמע מה עושה? מבטלת את המייר, את העין של המייר, שזה המלכי. אומר לנו החידה, זה הזכות שהיה לעם ישראל, שאומרים את העין הגדולה, והעין הגדולה מורידה את העין הקטנה, זה הכוח שיש לו. אם ככה רבותיי, אפשר בעזרת השם להתחיל לגזור קצוות. עם אלה הדברים, בסייעתא דשמיא, אני רוצה להתחיל להביא קטע מספר נפלא שנקרא בשם זרע ברך, פרשת ויחי. בספר בזרע ברך, בפרשת ויחי, הוא שואל שאלה מאוד פשוטה. כתוב בחז"ל, בשעה שיעקב קרא לכל הילדים שלו, כתוב ויאספו ואגיד עליכם את אשר יקרא אתכם באחרית הימים. כתוב בחז"ל שהוא רצה לגלות להם את הקץ, נכון? כך כתוב בחז"ל. רצה לגלות את הקץ, ונסתלקה ממנו שכינה. דרך אגב, ראיתי שהרב ישראל מאפתא כותב על הפסוק, וכל קרני רשעים אגדיה, תרוממנה קרנות צדיק, הוא כותב, שתוריד את הקרניים של הרשעים. מה יש לך? רשעים, מה אתה מוריד שתי הקרניים? מה יש לך שם? רם, כמה זה רם? עמלק. תגלה את הקרניים, מה יש לך בפנים? ישע. בפנים יש לך ישועה בתוכו. אם תקרנה אחרי זה גם את הקרניים של הצדיק, מה יש לך? קץ. קוב וצדיק. אז אומר, באותו רגע שקרני רשעים תגדע, תוריד את המלאק, באותו רגע אין לך קרנות צדיק, תגיע הקץ. איפה נמצא הקץ? אם אתה תחסל את הזרע של המלאק, שם נמצא הקץ. לכן, זה מה שכתוב ביסוד הזה של וכל קרני רשעים אגדע. טוב, יעקב הנה הולך להתגלות לקץ, הסתלקה ממנו שכינה. ואז מה הוא אומר? שמה יש בלבכם מישהו שיש לו על השכינה? יש מישהו? מיד פתחו כולם ואמרו שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד. פתח יעקב מנו ואמר ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. מה הולך פה? למה הוא אמר שמע ולמה הוא אמר ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד? מביא הספר זרע ברך רעיון יפהפה. במדרש ילקוט שמעוני והסחנון תו תו למד דלד. שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד. פסוק בפרשת ויתחנן. בשר ודם מוציא לגיונותיו למלחמה, אם אינו מספק להם צורכן, אינם יוצאים. מלך מוציא אותם למלחמה, אם הוא לא נותן להם כלי נשק, לא נותן להם אוכל, הם לא יוצאים למלחמה. ואם יוצאים, הם הורגים את המלך ומעמידים מישהו אחר במקומו. מה אתה חושב, תוציא אותנו למות בלי כלי נשק? מחסלים אותו. אבל מי שאמר והיה עולם אינו כן, הכיל אותנו אין לנו אלא הוא, יריב אותנו אין לנו אלא הוא, שנאמר השם אלוקינו, השם אחד. אומר המדרש הקדוש ברוך הוא הוויה, כשהוא נותן לך לאכול הוא, ושהוא אלוקינו ולא נותן לך לאכול, הוא גם כן הוא, ובכל מקום הוא השם אחד. שלא תגיד כמו אומות העולם, שמה? אומרים חז"ל, אומות העולם, כשהגשקה, כשהעבודה זרה נותנת להם, אז העבודה זרה בסדר, אם העבודה זו לא נותנת להם, אז מה אומרים? נעבור עבודה זרה. זה לא נותן מה צריך, אני עובד עבודה, עד עכשיו באתי לעס, לא מספק את הסחורה, עובד לאבן, לא עובר אבן, עובד לדולר, הוא עובר לכל כיוון, רק שמישהו יושיע אותו. לבן, מגיע לבליעזר, מה אומר לו? ואנוכי פיניתי הבית ומקום לגמלים. למה? איך אתה מוציא, יש לך עבודה זרה, פיניתי הבית, מה? אתה מוציא את הבית מעבודה זרה, מקום לגמלים? הוא אומר, בטח, מה? בשביל מה אני עובד עבודה זרה? שיביא כסף, אם הגיע כסף בעצמו, מי צריך אותו? לך הביתה. נו, ברוך השם, זה השכל של לבן. רבותיי, אומר לנו חז"ל, וכן אמר איוב, השם נתן והשם לקח. גם כשהוא נתן הוא במידת הרחמים, וגם שהוא לקח הוא בשם הרחמים. היא שם השם מבורך. אם ככה אומר לנו הספר זרע ברך, אמר להם יעקב, שמע ישראל, השם אלוקינו השם אחד, תדעו לכם, שהקדוש ברוך הוא, גם שהוא השם רחמים הוא הקדוש ברוך הוא, וגם שהוא אלוקינו הקדוש ברוך הוא, ובכל מצב הקדוש ברוך הוא, תמיד הוא הוויה, תמיד הוא השם אחד. ולכן הוא אומר, השם אלוקינו, גם שהוא הוויה וגם שהוא אלוקינו. אמר להם יעקב אבינו, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. תמיד אתם צריכים לברך את הקדוש ברוך הוא לעולם ועד, גם כשהמצב הוא לא ברוך, גם כשהמצב הוא מה?
הוא אלוקנו דין, תמיד צריכים לברך אותו. זה מה שאמר להם. שואל הזרע, זרע ברך, למה משה רבינו לא אמר ברוך שם כבוד מוכלל למעט? פרשת ואתחנן כתוב שמה, לא כתוב ברוך שם. מיד אחרי זה כתוב שמה ישראל השם אחד. ואהבת? איפה ברוך שם של יעקב אבינו? אומר הספר זרע ברך, פשוט מאוד, למה? כי חז"ל בגמרא ברכות דף נ"ד לומדים מזה. מה לומדים מזה? כתוב ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. אומרים חז"ל בכל מידה ומידה הווה מודד לו. שמה? מודד לו הפשטו בכל מידה שהוא מודד לך הווה מודד לו. אותו דבר אתה צריך להודות לו בכל דבר. גם על הטוב וגם על הרע. זה מה שכתוב. אדם מברך על הרע, אמן משהו מברך על הטובה. אז בכל מצב אתה צריך להודות לו. אז לכן הוא לא אמר את זה, כי זה מה שכתוב בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. עד כאן הקטע הראשון בספר שנקרא זרע ברך. רבותיי, את השמע הראשון שאמר יעקב אבינו, מתי הוא אמר אותו? שהוא פגש את יוסף. למה הוא אמר השמע ישראל? כולם יודעים להגיד, כי הגיע הזמן קריאת שמע. הזמן קריאת שמע אמר. נו, אז למה יוסף לא אמר? אם הגיע הזמן, גם הוא יכול לומר. נו, אז מה תגיד? מה, מה? לא הגיע? אז מה? הודעה לקדוש ברוך הוא, שיגיד מי מושיך חנוכה סבא אצל דובי. מה פתאום אמר שמה? עד יש מפרשים, בראשם כותב הספר נתיבות שלום מסלונים, שהוא רצה להביע את אהבתו ליוסף הצדיק, הוא אמר כמה שאני אוהב אותו, אבל ואהבת את השם אלוקיך, רצה להדפיס את זה באהבת הבורא. כך אומר הנתיבות שלום מסלונים. אבל מובא בשם רבי שמשון רפאל הירש, שבשעה שהוא ראה את יוסף הצדיק, שהוא מלך, הוא הבין שפעם אחת הוא התלונן על מה שהקדוש ברוך הוא עשה לו. איפה הוא התלונן? בשעה שבאו האחים ממצרים ואמרו לו שיוסף אדוני הארץ רוצה לראות את בנימין, מה הוא אמר? למה הראותם לי לומר לאיש היש לכם אהבה? למה עשיתם לי רע? אומרים חז"ל במדרש, עומר ינקב נסתרה דרכי מהשם. איזה אסתרפונים. אומר הקדוש ברוך הוא, למה הראותם לי? נסתרה דרכי מהשם? אני עוסק בלהמליך את בנך למלך, ואתה אומר, למה הראותם לי? אתה אומר, נסתרה דרכי מהשם? עכשיו שהוא יורד למצרים ורואה את יוסף מלך, מה הוא מבין? שהכל לטובה. כי ראוי היה יעקב לרד למצרים, במה? בשלשלאות של ברזל. ותראה איך אתה מתקבל בכבוד מלכים. אתה אומר, למה הראותם לי? לכן מה? מה התשובה? אמר יעקב אבינו, שמע ישראל, דבר אל עצמו, שמע ישראל, אתה שומע ישראל? יש מידה שנקראת הוויה רחמים, ויש מידה שנקראת אלוקים מדין, אבל תדע שהכל זה רחמים. השם אחד, אין דין, הכל הוא אחד, הכל מקור החיים, הכל ממקור הרחמים. עד כאן הדברים שאומר רבי שמשון רפאל הירש. רבותיי, אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, נוכל להבין דבר נפלא. אומר הספר זרע ברך, נתן יעקב אבינו, קו דרך, אאספו ואגיד עליכם, לגלות את הקץ. אתם יודעים איך עוברים צרות, אתם יודעים איך עוברים את הגלות. אמר להם יעקב אבינו, תמיד תזכרו, ששמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, כי בגלות לא תמיד אתה רואה את השם. אתה רואה בגלות הרבה יותר את אלוקינו, מה שאתה רואה את השם. אבל תדע לך, שגם במצב הזה ברוך שם כבוד מלכות העולם ועד. גם במצב של עוני, גם במצב של מחסור, גם במצב של רעב, גם במצב של שכול, תמיד תדע שהשם אחד. הכל נובע ממקור הרחמים. רבותיי, מה זה קשור לפורים? מה כל השיחה הזאת קשורה לפורים? אנחנו רוצים ללמוד דבר אחד. רבותינו רוצים ללמדים אותנו. שכל פורים בנוי על שמה ישראל. הכוח של שמה ישראל פחד אמן שמרדכי יגיד שמה ישראל. למה? כי זה הכוח להתגבר על המלאק, אומר לנו החידה. העין הגדולה של שמה גוברת על העין הקטנה של מיער. למה? בגלל ששמה ישראל אומר לך שגם דבר שנראה לך רע, תדע לך מהסתתר מאחריו הכל טוב. איפה לומדים את זה? פורים. מה פורים? הכל רע. הכל רע. משתה, מזמינים אותם למשתה, יהודים הולכים, לא שומעים בכל הרבנים, חושבים שהם יותר חכמים מהרבנים, הולכים למשתה, במשתה הזה מזמינים את ושתי, ווושתי משתגעת, לא רוצה לבוא, אומרת לו, אתה עבד, אתה שומר הסוסים של אבא שלי, מי אתה? אפס מאופס. ואחשוורוש שיקור, ועוד צווה להרוג אותה, ואומר, מה לעשות ככה? ואומר לו, אמן, תשמע,
תדע לך שזה לא רק בעיני המלך, לעבדות על כל השרים ועל כל העמים, איזה פדיחה יפרסם אחר כך בוואטסאפ, שככה יסתה, אתה גמור, יותר גרוע מרכישת 8 צירלות. איזה פדיחה יהיה. נו, מיד מה אומר, מה לעשות? מהר לתלות אותו, בלי סנדרין, בלי כלום. על המקום לתלות אותה. נו, מחפשים לו, לרווק הזקן הזה, מחפשים שידוך. רבותיי, מ-127 מדינות, 6 חודשים בשמן המור, 6 חודשים בפסמים. אתם יודעים מה זה? 12 חודשים נותנים לנשים להתכונן לקראת המפגש. 12 חודשים נותנים להם להדביק כל מיני דברים על הפנים. 6 חודשים בשמן המור, 6 חודשים. ובצה, הנערה באה אל המלך. מכל נערות שושן, שאשגסריס המלך מכולם, ממונים, פותחים, עושים, מביאים, יבוא, מכל העולם. מכולם, מי מוצא אתכן בעיניו? אסתר המלכה. אסתר המלכה, ועד כמה הייתה? 70 במפורת יוסף. וחז"ל אומרים ירק רוקת הייתה. היה לה גם אנמיה במפורת יוסף. מי שהסתכל עליה אמר, לכי תקבלי פסוליות של ברזל. תקבלי למצב שלך לא טוב. והיא מצא חרב עיני החלום. אומר, זה אני רוצה. זה מכולם. נו, מה לעשות? הגברת הזאת היא אשתו של מרדכי. נו, מה תעשה איתה? לוקחים אותה בכוח. שמעת כל החדשות בשושן? שמעת? אשתו של ראש הסנהדרין, חטפו אותה, נמצאת את זה לחשברוש. מכולם הביאו, מצא את הסקנה הזאת, לא מצא משהו אחר. נו, פחד חדים, אף אחד לא מדבר, תראה מה שהולך כאן. יש מה, אין מה להגיד. נו, אחרי זה יוצאת גזרה, להשמיד, להרוג את הבד, את כל היהודים. ותשמע, יש לנו אחות בבית המלך, תראה מה זה, שכחה מאיתנו. לא מדברת, לא מבטלת, שום דבר. הכל הולך ככה למישרים, שעושים שלוחים שנה הבאה, והיא לא עושה כלום הגברת הזאת, משטפית. משתפת פעולה ניתה הגברת. נו, איזה צרות. ומה קרה בבת אחת? הכל בבת אחת נהפך. איזה מזל. איזה מזל שבשתי מתה, איזה מזל שהחשברוש פיתמו אותו. למה? כי החזיר מפתמים אותו בשביל מה? כדי לתלות אותו על העץ. בבת אחת מה קרה? התהפך הכל בבת אחת. זאת אומרת שמה שנראה לך אלוקינו, מה שנראה לך דין, מה נהיה מזה בסוף? הכל רחמים. אשמה ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, מה זה? זה הכוח כדי להתמודד בגלויות. ביקש יעקב לגלות את הקץ, ומה יש על ידי הקץ? בואו אני אגיד לכם, אתם יודעים איך עוברים את הקץ? שמה ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. איך גוברים על המלאק בשמה ישראל? יבוא שמה, עין של שמה, ותגבר על עין של מייר. עם אלה הדברים, אומר הספר זרע ברך, בוא תראה עוד פרשה נפלאה שמופיעה בתנך. היה אדם אחד, קוראים לו גוליאת. גוליאת הזה אומנם היה פלישתי, אבל כידוע לכולם שפלישתים ועמלקים יש להם קשרי משפחה, כמו שמביאים כמה וכמה מפרשים, תסתכל בספר באר משה מאושרוב, על הנובי שהוא מדבר עליהם. וקיציר, כתוב בפסוק, ויגש הפלישתי השכם והערב, ויתייצב 40 יום ו-40 לילה. אמר רבי יוחנן, מה זה וישכם והערב? מה ישכם והערב? ביקש לבטלן מקריאת שמה שחרית וערבית. והתייצב 40 יום, אמר רבי יוחנן, כנגד 40 יום שבהם ניתנה תורה. מה רוצה אותו פלישתי? מה רוצה? לבטל את עם ישראל מקריאת שמה. השכם והערב רוצה לבטל. נו, מי יהרוג אותו? מי הורג אותו? מגיע דוד המלך. מגיע דוד המלך, אומר לשאול, אני יודע לעשות. אומר, מאיפה? אומר, אני כבר רקתי אריה וגוריו, הרגתי דו ודוריו, אני יש לי ניסיון. ניסיון! הסתדרתי עם דובים! דובים אומללים, דובים ששיקלו ילדים, הכי נורא. דוב שקול, דבר נורא. הרגתי גם דובים, גם הריות, יש לי ניסיון. טוב, אומר לו, בבקשה. אחרי שנותן לו את הניסיון, מה לוקח איתו דוד למלחמה? לוקח 5 אבנים, 5 אבנים, לוקח קלע, יענו רוגטקה, ועוד מקל. מקל, יופי. לוקח 5 אבנים ושם אותם בתיק ביחד עם רוגטקה ומקל. גוליאת שהיה 6 אמות וזרת, היה 6 אמות, 3 מטר גובה ועוד קצת זרת, משתכל מבעד לקוקר, הוא כולו היה שריון מלמעלה עד למטה, אבל היה לו קוקר כזה, קוקר כמו בחלון של הדלת, קוקר, הוא מסתכל, הוא רואה מגיע דוד המלך עם 5 אבנים, הוא אומר, מה אתה משחק 5 אבנים? מה הבאת 5 אבנים? הכלב אנוכי, כי אתה בא אליי במקלות, מקל וחמש אבנים, מה חשבת, שאני פודל? אתה רוצה, תביא טומהוק,
תביא אחד כזה, יריחו, מה שיכול להוציא עין, כזה גדול, אתם יודעים, מהגדולים האלה. תביא אחד, מה ששאומי קופינג כל הזמן עושה את הארוחות מהארוכים האלה שיכולים להוציא עין של בן אדם. בקיצור, תביא כזה, מה אתה מביא לי אבנים? צוחק עליו. אומר, הכלב הנוכי, ראיתי בספר משבצות זהב שאומר שזה הביור בחד גדיה. ואת החוטרה ואיקה לכלבה. דוד המלך בא עם הכל ואיקה לכלבה, אומר, הכלב הנוכי. אז ואת החוטרה ואיקה לכלבה. פיין. איזה מקל לקח איתו דוד המלך? איזה מקל היה לו? איזה מקל? איזה מקל היה לו? אדם הראשון היה לו מקל? כתוב שחווה היה לה מקל, הכניסה לו מכות. כך כתוב בעל הטורים. לא שמעתי שאדם הראשון היה לו מקל. מיעקב אבינו. יעקב, כי במקלי עברתי את הירדן הזה, לקח את המקל, והמקל הזה עבר ליהודה, ומיהודה הגיע למשה רבנו, ומשה רבנו עבר לדוד המלך, וזה הוא לקח את המקל. יופי. למה הוא לקח חמש אבנים? אומר הזוהר, אומר דוד המלך, ריבונו של עולם, חמש אבנים. שמע ישראל, השם, אלוקינו, השם. ריבונו של עולם, עכשיו אני מבקש ממך שכל חמשת האבנים יהיו אחד. מי עשה כאלה דברים שלקח אבנים ויחד אותם? יעקב אבינו. לוקח אבנים של יעקב, לוקח מקל של יעקב, ומה מול הגוליית הזה? כולו עטור בשריון מלמעלה עד למטה, 600, 3 מטר וזרת. הוא מסתכל, אומר, מה? אבנים. חשבתי, הבאת יריחו. עומד שם דוד המלך ונושא תפילה, אומר, ברזל, ברזל. תשמע חמודי. מעולם לא התירו להשתמש בך בקדושה. קראנו בשבוע שעבר. זהב וכסף ונחושת, אין ברזל. למה אין ברזל? הקדוש ברוך הוא לא מרשה להביא ברזל לבית המקדש. לא מרשה. אמר לו דוד המלך, מעולם לא השתמשו בברזל לקדושה. אם אתה נפקע בפניי, אני מכניס אותך לקדושה. כך הוא אומר לברזל של גוליאת. הברזל של גוליאת פותח שער וינדוס, פותח וינדו, והוא תופס את האבן, טח, ישר בתוך הראש שלו. במפורט יוסף. הכלב הנוכי, איזה כלב, במפורט יוסף. ולא רק שלא נפל אחורה, אומרים חזל, עוד נפל גוליאת קדימה. בדרך כלל אחד שחוטף זץ בראש, צריך לעוף אחורה. אמרו, מה, דוד המלך יעשה ג'וגינג? נביא לו את זה עד אליו. רץ עד אליו, טק, הוריד לו את הראש, במפורט יוסף. במה הוא השתמש? בשמה ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. ומה עם המקל של יעקב אבינו? למה? כי יעקב אבינו גילה לנו את הסוד של מה? שהיכולת להילחם מול עשיו, מה הכוח? זה שמה ישראל, אומר ילקוט הראובני. כשיעקב עמד להילחם מול עשיו, מה עשה יעקב אבינו? קרא קריאת שמה, אומר הילקוט הראובני. אומר המדרש תלפיות, אמר יעקב לפני הקדוש ברוך הוא, אף אם אין בידי שום זכות, אלא קריאת שמה ראוי אני שתצילני. אם יש לי זכות של קרישמה, אתה יכול להציל אותי מהעשיו. הומון ידע את הכוח של שמה ישראל. אמר, אני תולה אותו. עוד לפני קריאת שמה. מרדכי ידע מה הכוח של קרישמה, שהוא היה על הסוס, כולם שרו, מזמור שיר חנוכה סבא סדוביד. מה הוא שר? שר קריאת שמה. למען יזמך הכבוד. אומרים חזל, בגמירה במסכת סוטה דף מבית. אומר רבי שמעון בר יוחאי. אומר להם הקדוש ברוך הוא לישראל, אפילו לא קיימתם אלא קריאת שמה, שחרית וערבית, אתם נמסרים בידיהם. שנאמר, כתוב בשעה שניגש הכהן משוח מלחמה ודיבר אל העם, ואמר להם, שמע ישראל, אתם קרבים היום למלחמה. אומר רבי שמעון בר יוחאי, בזכות שמע ישראל אתם מנצחים. יוצא שהכוח לנצח בזכות מי? בזכות מה? שמע ישראל. אומר שם הבן יהוידע, משה רבינו הרג את המצרי, כתוב, ויפן כה וכה. למה כה וכה? תגיד לפה ולשם, מה זה כה וכה? אומר הבן יהוידע, כמה אותיות יש בשמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד? 25. ואיפן קו, קריאת שמה של שחיס, קו, קריאת שמה של ארביס, נק, עלי כהלך המצרי, נגמר הסיפור. פירוש הדבר, מאיפה בא הכוח? מקריאת שמה מגיע הכוח, זה הכוח. אומר יוסף הצדיק, אומר הבן יהוידע, איך החזיק מעמד? יוסף הצדיק, איך הוא החזיר? תגידו לאבא שלי, אתם יודעים איך החזקתי מעמד בכל הגלות הזאת של מצרים? כה אמר יוסף, בזכות קריאת שמע, אני עמדתי בכל הניסיון של מצרים. זה הכוח להתגבר כנגד המולק. בעזרת השם, בסייעתא דשמיא, נסיים ביערות דבש, חלק א', דרוש י"ז. גומר הבן הספר יערות דבש, הרבי רבי יוינוסין כותב, והיה בית יעקב אש, ובית יוסף להבה, ובית עשיו לקש. אומר, אתה יודע איך אתה גובר על בית עשיו? על ידי קש. מה זה קש?
קריאת שמע. פירוש הדבר, שאתה אומר קריאת שמע, זה הכוח לגבור. אז באה העין הגדולה של שמע, אומר לנו החידה, כי העין והעין יראו בשוב השם ציון. זה העין מול עין, העין של שמע מול היין של מיאר. עם אלה הדברים רבותיי, נחזור כל פעם על אותו דרשה בסייעתא דשמיא, רק אפשר להוסיף על זה עוד צנצן אחד ובזה נסיים. האשכנזים, אולי גם הספרדים, אני לא ראיתי בסידור של הספרדים, לא בדקתי. איך גומרים את מגילת אסתר? אחרי הברכה, הרב את ריבנו, מה שרים כולם? שושנת יעקב צהלה ושמחה. ספרדים גם אומרים את זה או שלא אומרים? אומרים או לא? אומרים, יופי. איך הגיע כאן יעקב אבינו? איך הגיעה שושנת יעקב? אתה מדבר על מרדכי, איך נכנס פה יעקב אבינו? על פי מה שאמרנו עכשיו, אתה מבין טוב מאוד. כי הכוח לגבור עליו מה היה? שמע ישראל. אם זה כוח של שמע ישראל, לכן שושנת יעקב, צהלה ושמחה. אבל הכוח של יעקב זה הכוח שהציל אותם מפני הגזרה של המלאקים. רבותיי, מגיעים בשבוע הבא, זה היום הגדול ביותר בשנה בכוח התפילה. כך כותבים כל המפרשים, עד כדי כך שהזוהר הקדוש כותב שיום הכיפורים נתלה ביום הפורים. הכוח הזה של יום הפורים מעלתו גדולה. ספר קו היושר כותב שכל אדם שיש לו מוח בקודקודו, ייקח ביום תענית אסתר את מזמור חבד בתהילים, למנצח על הילד השחר ויאמר אותו בכוונה גדולה. יום הפורים, כל השערים פתוחים, כתוב כל הפותח. מה? טוב, בקיצור, כתוב שכל הפושט יד נותנים לו, גם בשמיים זה אותו דבר. כל הפושט יד למעלה נותנים לו. הבעיה היא שיום הפורים הוא יום עמוס מאוד, הוא מאוד יום עמוס. יש לך גם קריאת מגילה, יש לך גם סעודת פורים, גם משלוחי מנות, זה יום עמוס. בעיקר אדם שיש לו המון משלוחי מנות לעשות, ומשלוחי מנות, אתם יודעים, זה לא רק לחברים. משלוחי מנות בעיקר זה לאלה שהם לא חברים שלך, זה העיקר של משלוחי מנות. לחברים אתה שולח בכיף, הכוונה לאלה שלא, אתה שולח לחמותך למשל. זה דבר יפה מאוד. כל השנה היא שולחת לך, ועכשיו אתה שולח לה, למה לא? לא מגיע לה פעם, מגיע לו. כל אלה שאתה לא אוהב אותם, הבוס שלך למשל בעבודה, תשלח לו, כל האנשים שאתה לא סובל אותם, להם תשלח משלוחי מנות. זה העניין, להרבות אהבה ואחווה ורעות, בין אלה שאתה לא בחברים טובים איתם. שם אתה צריך לשלוח. כדי לנצל את היום הזה, צריך להתחיל את היום הזה עוד מהלילה. לא ללכת לישון בשעה 12 ולקום בשבע, כמו פרנג'ים. צריך לקום בשעה 3. ישנת מ-12 עד 3, בן פורץ יוסף. 3 שעות מספיק עד פה. ב-3 אתה קם, אומר תהילים. להגיד את כל תהילים כמה זמן לוקח? שעתיים וחצי. גמרת 5:30, הולך למקווה, תובל, הולך לבית הכנסת, מתחיל ב-20:25 מתחילים שחרית, שחרית גמרת, עם המגילה, עם הכל, ב-7 אתה בבית אחרי הכל, ב-7, כולם יושנים עדיין, כל המשפחה, אתה יכול להתחיל ללמוד גמרא מגילה, מההתחלה ועד הסוף, כולו 32 דף, אתה גומר עד הצהריים כל מסכת מגילה, מי שלא רגיל בגמרא יכול ללמוד משניות, גמרת את זה בן פורת יוסף, אתה עושה את המשלוחי מנות, הולך לישון בצהריים חצי שעה, קיימת מצווה נפלאה, שאדם צריך להסתכר עד שהוא לא יכיר, בן ארור המה לברוך מרדכי, אם קמת, הלכת לישון ב-12, קמת ב-3, אתה לא מכיר לא מי שדופק עליך, לא מי שמאיר אותך, אתה לא מכיר שום דבר, אתה מהבחינה הזאת לא מזהה אף אחד ממטר. מאירים אותך ב-4 להתפלל מנחה, ואתה הולך לאכול סעודה. צריך לדעת, תנצל, הכוח של היום הזה בתפילה, אפשר לשנות בו ונהפוך הוא. בכוח של תפילה אפשר לשנות הכל. יזכנו הקדוש ברוך הוא בעזרת השם, שהתפילות של כל עם ישראל יתקבלו, ונזכה כולנו בעזרת השם, לראות כעין בעין בשוב השם ציון,